ערב טוב, חברים, משפחות ואורחים יקרים. 6 באוקטובר 1973. צעירי הלוחמים של אותה מלחמה הם הסבים והסבתות של היום. מפקדי הבכירים של אותה מלחמה היו צעירי הלוחמים במלחמת השחרור. כן, זו הייתה המלחמה של המשמרת שלהם. לא נשאלו השאלות המתבקשות לפניה, נותרנו חסרי מילים אחריה. שעון מנועו של מטוס אחד בגובה נמוך מעל מושב קדרון בשעת בוקר מוקדמת של יום הכיפורים 6 באוקטובר קרא באחת את דממת היום הקדוש. הייתה זו מלחמה קשה. המילה הפתעה לא הייתה באוצר המילים ככל שזה נגע ליוזמה מבצעית של מדינות ערב. אי הוודאות הייתה גדולה והספק כרסם באשר לתוצאה. אך הלוחמים והמפקדים שחונכו לדבוק במשימתם והימה עשו את ההבדל. מבחינה צבאית המלחמה הוכרעה. מדינית היא הביאה לחתימת הסכם השלום עם מצרים. היום, שנת 2013, 40 שנה אחרי המלחמה, מלחמת יום הכיפורים, אנו מייחדים ערב זה לזיכרונות ולשלושת בנינו היקרים שהלכו לקרב מתוך שליחות בגבורה ועם ערכים שקיבלו כאן בבית. בית אליו לא שבנו. בערב זה אנחנו כאן בקדרון, משפחה אחת גדולה המבכה את כל חללי המושב. בנות ובנים שנקראו מאיתנו באמצע החיים, שנקטפו בשיא פריחתם ושבנופלם השאירו חלל בקרבנו, חלל שלא יתמלא לעולם. ויתענה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ובוא תנסה מלכותך, ויקום בחסד כיסאך, ותשב עליו באמת, ותשב עליו באמת. אמת, כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע בהם. חותם וחותם וסופר ומונה, ותזכור כל הנשכחות, ותפתח ספר הזיכרונות, ומאליו יקרא בחותם יד כל אדם. ובשופר גדול ייתקע, בקול דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזו, וחיל ורעדה יוחזו. ומלאכים יחפזו, וחיל ורעדה יוחזו. ובשופר גדול ייתקע, בקול דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזו, וחיל ורעדה יוחזו. ומלאכים יחפזו, וחיל ורעדה יוחזו. ויאמרו הנה יום הדין, לפקוד על צבא מרום בדין, כי לא יזכו בעיניך בדין. וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרום, כבקרת רועה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו. וכל באי עולם
יעברו לפניך כבני מרום, כבקרת רועה דרור, מעביר צונו תחת שבטו. בכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרום, כבקרת רועה דרור, מעביר צונו תחת שבטו. כן תעביר ותספור ותמנה ותתפור נפש כל חי, ותכתוב קצבה לכל בריאה, ותכתוב את גזר דינם. ובשופר גדול ייתקע, בקול דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזו, וכאילו רעדה יוחזו, ומלאכים יחפזו, וכאילו רעדה יוחזו. ובשופר גדול ייתקע, וקול דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזו, וכאילו רעדה יוחזו. בראש השנה ייכתבו, וביום צום כיפור יחתמו. כמה יעברון וכמה ייבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו מי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברש ומי במגפה, מי ינוח ומי ינוע, מי שקט ומי תלב, מי שלב ומי תיסר, מי שלב ומי תיסר, מי ירום ומי שפל, מי אשר ומי יעני. הפסקת אש עכשיו, עד כאן עבור. כשנפרדנו הייתי בן 4 ואבא היה בן 32. כיום אני כבר מבוגר ממנו בתריסר שנים. חגי תשרי עבורי אינם רק חלק מהמסורת היהודית. בי"ג בתשרי תשל"ד השתנו חיי וחיי משפחתי מהקצה לקצה. אמי הפכה לאלמנה, אחי ואני הפכנו ליתומים. במשך השנים הארוכות נכחתי בטקסים ובאזכרות והתקשיתי להפנים. רק לאחר הולדת ילדיי היכה בי בעוצמה עומק האובדן. אני מביט בגאווה בארבעת ילדיי גדלים, ואבא אודי לא שם. בחלוף הזמן, לאחר שעזבנו את המגורים בבסיסי החיל, ביקשנו אשתי ואני להקים את ביתנו כאן בקדרון. ריחות המושב, החיבור לאדמה, הפרדסים והמטעים כנוף ילדותו של אבי. 4 עשורים חלפו מאז שנהרג. חווינו רגעי עצב ושמחה, הצלחות וגם אכזבות, ובכולם אבא איתנו. משגיח ומכוון, עם מבט בוטח בעיניים וחיוך על השפתיים. כך אבי עזב אותנו, וכך הוא איתנו עד היום. ידו הייתה כשהוא חיבק אותי
ישראל מירושלים, רשת א' וב'. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 3. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן. כוחותינו פועלים נגד התוקפים. אחר הצהריים הייתי צריך לנסוע למחלבה ולהפעיל אותה כדי לקלוט חלב של החלבנים. ופה תפסה אותי המלחמה. כביש תל נוף. ורואים הכביש הומה מכלי רכב. יום כיפור. אהובה הרבה שנים חייתה בתל נוף כי בעלה היה טייס. משהו קורה. כל אחד כבר מאיתנו ידע שהמלחמה התחילה, פרצה המלחמה. כי שמענו, אנחנו פה באזור שלנו שמענו את האזעקה בתל נוף. אזרחי ישראל, היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. היה פחד אימים, פחדנו כי למעשה כל הזמן ראית מכוניות וגיוסים ובלי סוף תנועה של מכוניות של הצבא וחיפשו את זה הרבה חבר'ה היו מגויסים. ומטוסים בכלל, זה היה חימום מנועים שאי אפשר היה לשמוע, בייחוד שאני גרה ממש בקו אווירי של 100 מטר מהבסיס. מאתמול בלילה כוחות המילואים הצטרפו לקרב. נערכנו אתמול בלילה והבוקר עברנו להתקפת נגד. לא היה בית ספר תקופה מאוד ארוכה. ואנחנו כבני נוער ניסינו לעזור, להשתלב בפעילות של המושב. באותה תקופה הייתה כאן עזרה הדדית. זה לא מה שהיה כאן, לא היו תאילנדים ולא היו... ואז באותה תקופה גם הייתה חקלאות מאוד ענפה. אז אנחנו עם טרקטורים פיזרנו שקי תערובת בבתים, האנשים שהתבקשנו לעשות את זה דרך המזכירות. האווירה הייתה של עזרה הדדית מאוד מאוד. כולם ככה היו ביחד ועקבו אחרי מה שקורה, ואם מישהו נהרג או נפצע. זה היה דיבור בצרכניה והייתה גם ירקניה אז. אנחנו עכשיו בעיצומה של התקפת הנגד. זו התחלתה של התפנית. הולך להיגמר שלב בלימה. אנחנו עכשיו מתחילים להכות. התארחה כאן פלוגה של צנחנים. הם פשוט התארגנו במה שקראנו לו החורשה, שהיום יש שם את שתי ההרחבות החדשות. היו צריכים להיות משהו יותר קרובים לבסיס של תל נוף. קדרון הפכה להיות פה בסיס, מה שנקרא. הצנחנים, זה פרק נורא חשוב לנו, מפני שבעצם כל ההוואי כאן היה סביב העניין הזה. איך לחלק אותם, איך... כי הרי הם לא יכלו להיות אצל משפחה אחת. הם היו הגברים שבקדרון, ואנחנו פגשנו אותם כל הזמן, הערכנו אותם, הם הגיעו אלינו לארוחות ימי שישי. הצנחנים עזרו לנו. הם עזרו לנו להשקות את לי הם עזרו. בדיוק בנו אצלי, הפסיקו אז לבנות, בנו את הבית. וכולם התגייסו ושמו את הרעפים על הגג. הם העבירו איתי קווים במשק, הם ריססו, כי היו שם חקלאים. הם עזרו לדשן, הם עזרו לנו עם הילדים. אז אחד מהצנחנים שהירחתי בבית, הוא היה אמן. אמרתי לו, עשה לי טובה, יש לי חתיכת קנבס, אז אנא ממך, צייר לי משהו. ואז הוא אמר לי, את יודעת מה, אני אצייר לך ירושלים של זהב. וזה שטיח של לפני 40 שנה, על קנבס. ואצלי במשפחה, שיא הדרמה, אמא שלי הייתה בהיריון, מתקדם, ונולד לי אח ב8 באוקטובר. היו צריכים לעשות ברית, ולא היה מניין. איך עושים מניין? אז הגיעה פלוגת הצנחנים שהתארחה כאן, והיה מניין פלוס פלוס. הם פשוט היו הגברים שהיו בברית מינה של אח שלי. תשמע קולי, רחוקי שלי. אני זוכרת שהייתה הופעה כאן, באו להופיע כאן לפני הצנחנים, זה בעצם לפני הצנחנים, אבל כל המושב הגיע. עד כמה שאני זוכרת זה היה החלונות הגבוהים. שמוליק קראוס וג'וזי קאץ וכולם פה הופיעו. הנתונים במטכ"ל ביום החמישי למלחמה: 445 הרוגים, 255 נעדרים,
1,979 פצועים. בבית היה מתח כי יש לי שני אחים ששירתו, אחד בחווה הסינית והשני בסיני, אז הבית היה לחוץ. אני מעריכה ששמו אותנו בעיקר בשביל לקבל הודעות יותר משמעותיות על חיילים שקרה להם משהו. הייתה פה הרגשה מאוד, מאוד קשה, והשכן שלי לא ידעו איפה, אח של עמוס, אילן קרן. השכן מצד ימין נפצע. וכמובן עם כל הנעדרים ועם כל השמועות פה בכפר, דאגנו לכל החיילים. אני רואה את הקברים של בני הנוער האלה, בני 20 ומשהו, שנהרגו, והחיים שלהם נקטעו. הם ציוו עלינו את החיים, נתנו לנו את האפשרות לחיות במדינה הזאת. רק אז אתה מבין את המשמעות של מה זה להקריב את עצמך למען המדינה. אני מתרגש מאוד, תודה לכולכם שהגעתם. אילן שלי, מכתב מאמי רבקה קרן על אחי אילן. הדמעות אינן פוסקות לרדת מעיניי. איני מבינה ומאמינה שלא אראה שוב את אילן. הוא אמר לי, אמא, אחזור בעוד 3 ימים. בהישמע אזעקה באותו יום כיפורים, הבין שארצנו בסכנה. מיהר לאסוף בגדים אישיים, ובאי סבלנות חיכה שיאספו אותו עם יתר המגויסים. ראיתי בעיניו חרדה ואי שקט. בפרידה אמר לי, אמא, אכתוב לך מדמשק. חיכיתי למכתבים או כל שהן ידיעות ממנו, והן בוששו לבוא. לא רציתי לחשוב שאילן עלול להיפגע. במלחמת 6 הימים לא ידעתי על אילן על סיום הקרבות, ודמיינתי לעצמי שגם הפעם אקבל את בני בזרועות פתוחות. אבל החלום היה מתוק עד היום הגורלי, בהתקבל הידיעה המרה על נפילתו בקרב. אין אני מסוגלת לחשוב ולהשלים שלא אראה את אילן עם גומת חן בלחיים, תמיד מחייך וצוחק. בביקורי בשדה הלחימה, במקומות בהם נלחמו ונפלו הבנים היקרים שלנו, הבנתי באיזו גבורה לחמו ובאיזו סכנה עמדה ארצנו. כל החיילים הלוחמים שהמשיכו לבלום את האויב והצליחו להדפו עמוק בתוך אדמת סוריה, עשו עבודה מבריקה. מטבעו אילן לא היה איש מלחמה, אך היה ברור כי ביום פקודה יהיה בין הראשונים הפורצים ויעשה את המוטל עליו. אילן העניק לי ב-26 שנות חייו אושר ותקווה. אמא. הוא היה ילד יפה, עם הרבה נמשים על הפנים. מה שהכי שווה את הלב זה היה החיוך שלו. חיוך מלבב ונחמד. תמיד הוא מחייך, והייתה לו מין גומת חן, שמאוד אהבתי אותה. פעילות בוא נגיד השובבה באמת שלנו התחילה איפשהו בכיתה ג'-ד'. היינו 2 כנופיות, היינו נלחמים אחד בשני. היו מגיעים לכאן בני דודים, והיינו משחקים וזורקים אחד על השני כריות. אני חושב שהיה לנו כיף לא רגיל במושב. היינו חופשיים מאוד, ואנחנו עשינו מה שרצינו, בחורף, בקיץ. אילן בלט בקבוצה לא בגלל המבנה הפיזי שלו, אלא בגלל החמימות אשר הוא השרה על כולם. הילד הכי רגוע ושלב וחמוד וביחסים טובים עם כולם. אהבו אותו כי הוא היה חביב, כי הוא היה טוב, כי הוא היה נעים, כי הוא היה... הוא פשוט היה דמות להתאהב בה.
אני זוכר אותו כבחור איש עבודה. היו לו ידיים של זהב כל השנים, גם יותר מאוחר. ממש ידיים של זהב. הבחור שהתנדב לעשות כל דבר, לקח את הכל ברוח טובה עם חיוך. הוא הקרין תמיד את אותו הרגשה שאפשר לסמוך עליו. And although he was quiet, he knew how to enjoy himself, and he had a deeply philosophical approach to life. בריצות, בכל הריצות, היה לו כושר לא נורמלי, עשינו מסעות, אני הייתי עם הלשון בחוץ, והוא עוד היה ממשיך קדימה. ומדבר במין למד כזה, שככה זה מאוד בלט, הדיבור הזה עם הלמד. שיבוש כזה של הרייש. לי יש רייש כזאת הונגרית, לא היה רייש שהיא החליפה, למד החליף את הרייש. מאוד מלבב, חרוץ, יוזם, כך הכרתי אותו. כשהוא יצא מהבית, הוא אמר לאמא שלי, אני יודע מה אני הולך לעשות, בעוד 3 ימים אני כותב לך מדמשק. אנחנו כבר בלילה הבנו שיש התמוטטות בגזרה שנמצאת מולנו. הוא הגיע בסביבות הבוקר, 3 בבוקר, משהו כזה, למחנה יפתח, והתחילו בהתארגנויות. כשהגענו לאזור הזה, או טיפה יותר למעלה, כבר ראינו טנקים שלנו שרופים. התחושה הייתה הפתעה שפתאום אתה רואה את הסורים במורדות הכנרת. התחלנו כבר להיכנס לאיזשהו אווירת, אני לא אגיד מלחמה, אבל אני אגיד לאיזושהי אווירת שוק. ואז הטנק של דני זמירי נפגע, ודני זמירי החליף את הטנק השלישי שלו. הטנק השלישי היה עם אילן. ירינו שאילן כל הזמן מאיץ וגוער בדני, שאנחנו עומדים בעמדת בוגי, ואנחנו חשופים, ואנחנו נחטוף. לחמו מהבוקר עד הצהריים, בסביבות הצהריים, 12 או 2 צהריים, פגז פגע בטנק. דני נהרג במקום, אילן חטף גם הוא. הטנק הזה יצא אחורה עם 2 הנפגעים עליו. ואז נפלנו בתוך הוואדי. אני חילצתי את עצמי מתא הנהג, התחלנו לטפל באילן ששכב בתוך הצריח, ודי מהר ניסינו להקל על הפצעים שלו ועל הכאבים שלו. לקח המון זמן, עד שבאמת נודע מה קרה. וזה נמשך כ3 שבועות. לא הייתה שום ידיעה, לא מכתב, לא שמשהו קרה, כלום. הגופות נשארו בטנק. אנחנו התפנינו שם. לקראת סוף המלחמה ביקשו מאיתנו להגיע אל הטנקים, נסענו עם טרנזיטים לכיוון ואדי יהודיה, ירדנו והגופות היו בפנים. הגיעו לפה מקצין העיר, לאמא שלי. אז ראיתי את אמא שלי מתייפחת, זה היה ממש קשה. When my father called me that day in 1973, and he told me that Ilan had been killed, I think on the Golan Heights, I just wept bitterly. ואני, מה אני אגיד לך, הוא היה חבר יקר שלי מאוד, אני התכופפתי מהאלם. אילן לא עוזב אותי, אני רואה אותו כל הזמן. את החיוך שלו מאוד מאוד חסר וקשה. פוסעת חרש בשבילך, אני נוגעת בעשבי הזמן, אני לומדת את כל משעוליך, חונה ליד כל מעיין, אני הולכת במסע אליך, האדמה היא קשת וצרופה, אני לאט בורחת בין צלעיך, כמו איילה טועה בערבה, אני יודעת עוד רבה הדרך, אבל אלך בה לכלה כוחי, אתה לי ארץ אבודה לנצח,
ביחד את הארץ, אני יודעת עוד בדרך, אך שורשיך כבר בתוך תוכי. תן לי זמן, הושט לי יד, את נגלה ביחד את הארץ, אני יודעת עוד רבה הדרך, אך שורשיך כבר בתוך תוכי. כל כך רציתי שתחזור חי מהמלחמה. נער בן 15 מחכה לאחיו כדי להמשיך בעשייה. לקנות טרקטור ומכבש חדש למשק, לבנות ולהרחיב את הרפת. כל כך רציתי לעודד את ההורים, ניצולי השואה, למלא את החסר, אך תמיד צלע אחת חסרה. בכל הדלקת נרות, אמא, אותך מבכה, אבינו אומר עליך קדיש בכל אזכרה. כל כך רציתי לספר לך עלינו בגאווה, על שהתחתנתי עם יעל ויש לנו משפחה, על אלי שממשיך להגשים את החזון שלך, על המשק שאיננו מקור לפרנסה. כל כך רציתי להחיות את דמותך לאחר 40 שנה, יחד עם אילן ורני, פעם אחת בקדרון על הבמה. ערב זה הוא הגשמת רצון שלי, לתעד ולספר עליך אחי. אך מה עם רצונותיך שלך? האם הגשמתי גם חלק משלך? הוא היה חתיך, הוא נכנס גבר כזה נאה, מרשים. היה מאוד רחב כתפיים ויפה תואר. היה לו חיוך כובש. הוא היה מצחיק בצורה בלתי רגילה. הוא ידע לספר סיפורים. הוא דאג לכל המשפחה. הוא דאג להורים שלי, והוא דאג לדודים שלי, והוא דאג כמובן למשפחה שלו. הוא היה אדם מאוד שורשי, מאוד קשור לאדמה. הוא היה מאוד מודאג לגבי מה שקורה במדינה. מאוד פטריוט. הוא אהב לטייל, טיילנו הרבה. היינו הולכים עם הסוס וקוצרים ומגובבים ומביאים הביתה לפרות את המספוא. היינו מובילים את החלב למחלבה, היינו בחליבה, נמצאים בחליבה. לאחר שעות העבודה במשק, היינו מתפנים לשיעורי בית. הייתה לו שאיפה מאוד גדולה לפתח את המשק. ואז בנושא הזה אנחנו עשינו יחד, בנינו מבנים, ורכשנו טרקטור וקומביין. נתי בעצם היה הלידר מבחינת המשפחה שם אצלהם. הוא היה בחור מאוד מאוד חרוץ ומוכשר. ולמעשה עמדנו בפני קניית כלים נוספים שבגללם מאוד מאוד חיכיתי לו שיחזור מהמלחמה. אבל במקביל הוא דאג לתעשייה. אני מניח שאם הוא היה ממשיך, אז הוא היה יותר לכיוון התעשייה. אני עוסק 40 שנה בעסק שהתחלנו יחד. זה תכנון ובניית מכונות עבי טיפוס. זה היה יוזמה שלו. הוא נבחר לוועד של המושב. שזה היה נדיר, ילד או בחור בן 22 נבחר. הוא כתב את זה גם ביומן שלו. הוא רואה את עצמו מחויב לאנשים שבחרו בו למושב, והוא רוצה להוכיח שהוא שווה משהו. נתי היה בחור עם העוף. הוא אמר, מי שלא ילמד, לא יהיה לו אפשרות להתקדם בחיים. והוא רצה להיות כלכלן, מנהל מושב בצורה כזו או אחרת. הוא רשם אותי לפקולטה לחקלאות ברחובות, הוא השיג את המימון,
הוא השיג את המגורים, הוא השיג הכל, הסטרדרותניק הזה, ממש סטרדרותניק השיג הכל. ולא יכולתי להגיד לא. והוא כל הזמן חתר לקדמה, כל הזמן מכונית, טרקטור, אופנוע. הוא כל הזמן רצה להתחדש ולחדש ולסחוף את כולנו קדימה. הבחור היה רוקד ושמח ועליז וגם ידע לשתות בירה. אחלה גבר. וב-19 חצינו את התעלה על גבי גשר הדוברות וקיבלנו את הפקודה לכבוש כאן את אורחה, מה שנקרא סרפאום. נתי היה עם הכוח של הסמג"ד שתקף את האזור הימני של היעד. כמעט כל היחידה נפגעה והצלחנו להכריע את הקרב. את כל הקרב על סרפאום הוא עבר בצורה טובה מאוד. הצליח לפגוע הרבה, לא להיפגע, שמר על עצמו, שמר על הצוות, ביצע את המשימה, ייצר אש ושיתק הרבה מהאזור של הכוח המצרי. המכתב נכתב ב10/10, מספר ימים אחרי פרוץ מלחמת יום הכיפורים. להוריי ואחיי שלום רב, מה שלומכם? מרגיש מצוין. אין לכם בכלל מה לדאוג. הכל בסדר גמור, משתזפים בשמש. כתבו מכתב לפי הדואר הצבאי שמופיע במכתב זה. האם יש חדש מסימה? ובאם הגיעו מכתבים ממנה? אני מאוד מבקש לשלוח לי. והלכנו להתארגן לכיוון צפון, לכיוון איסמעיליה. וזה המקום שב-21 לחודש קיבלנו את ההתקפה של חיל האוויר המצרי, כל פעם 8 מטוסי מיג, בדיוק את האזור שבו אנחנו מתמלאים. ירינו עליהם, נתי היה מימיני, בטנק במרחק של 5-10 מטר, ואז אחד המטוסים הטיל פצצה, לא פגע בטנק, אבל ואת נתי אחד הרסיסים תפס בגב והרג אותו במקום. בא איזשהו חבר, אחד שמכיר אותי גם מהמשפחה שהיה ביחידה, ואומר לי, אלי, יש לי בשורה רעה להגיד לך. נתי נפל. אני חוזר מהדואר, אני רואה התקהלות של מכוניות ליד הבית, וראינו את האחות ואת הרופאה, שבהם למעשה רק הייתי צריך לשאול מי מהאחים, ואז נודע לי שזה נתי. שדות שפוכים הרחק מאופק ועצף וחרובים וזית וגלבוע ואל ארבו העמק נאסף ביופי שעוד לא היה כמוהו. זה לא אותו העמק, זה לא אותו הבית, אתם אינכם ולא תוכלו לשוב. השביל עם השדרה ובשמיים עית, אחר חיטה צומחת שוב. השביל עם השדרה ובשמיים עית, אחר חיטה צומחת שוב. מן העפר המר העיריות עולות, ועל הדשא ילד וחלבו. מואר החדר ויורדים לילות על מה שבו ומה שבליבו. זה לא אותו העמק, זה לא אותו הבית, אתם אינכם
כן זה אותו הבית, אבל אתם לא תוכלו לשוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין, שהחיטה צומחת שוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין, שהחיטה צומחת שוב. אני מתכבד להזמין את אריה ויינר לשאת את דבר הלוחמים. באותה תקופה עשינו די הרבה ימי מילואים, בין 30 ל-40 יום. ובאותם המילואים ראינו התנהגות, זה היה לאורך תעלת סואץ במעוזים, בוודאי כולם שמעו על זה. ראינו התנהגות בלתי רגילה של המצרים, כי היינו כמה וכמה פעמים לפני זה שמה, אבל הפעם זה היה נראה קצת משונה, ועל הדברים האלה כמובן דיווחנו לאחור. המפקדים של אותם הזמנים, אלה שפיקדו על כל הגזרה, זה אנשי שריון, והם אמרו, חבר'ה, כל מה שאתם רואים זה שום דבר, זה לא יהיה שום דבר, ולאחד החבר'ה ששאלו שם, תגידי, מה יהיה בכל זאת אם הצבא המצרי יחצה את התעלה? אז אנחנו ננפנף אותם, וזה יהיה בית קברות אחד גדול לצבא המצרי. אנחנו די מתוסכלים איך זה יכול להיות שמתנהלת מלחמה בדרום ובצפון ואנחנו לא נוטלים חלק במלחמה הזאת. והחבר'ה הצעירים שזה הזמן השתחררו, הם היו בני 22, ענו אליי ואמרו, שמע, צריך לעשות משהו על מנת שאנחנו ניקח חלק במלחמה, ואני אמרתי להם, חבר'ה, מלחמה זה דבר לא כל כך נחמד, אבל תזכרו, אנחנו נגיע לזה. המג"ד שלנו היה אז קאצ'ה, היה לו את הקשרים המתאימים, והחליטו להעביר אותנו בטיסה, נסענו לרמת דוד, ומטוסים הורידו אותנו לפאיד. בדרך המג"ד אומר לי באוזן, תשמע, מלחמה, אבל לנו מחכה עכשיו משימה שתהיה גולת הכותרת של המלחמה. מה המשימה? להפציץ, לכבוש את שדות הנפט במורגן במצרים. כמובן שהמשימה הזאת שונתה בדרך, ובינתיים הוריד והיינו צריכים לתקוף את שדות הנפט, הורידו את כל המנהלות, את כל הארגז, ואת כל הדברים הורידו לכיוון מ"פ מפקדי ההנסה עם כל הציוד הזה לכיוון אילת, ונחתנו ברפידים. נחתנו ברפידים, מהומת אלוהים, יריות, בפנים פצועים, לא ידענו ולא היה לנו שום ציוד. תפסנו, כל אחד תפס איזשהו רכב שיכול היה לתפוס שם, קיבלנו כמה אוטובוסים, והתחלנו לרדת לתעלה. חצינו את תעלת סואץ, הגדוד ברובו חצה את זה ברגל, והלחימה שלנו הייתה בעצם לאורך תעלת המים המתוקים, שרפאו שהוזכר כאן באחד הסרטים, והמשימה שלנו היה לחימה כנגד כוחות מצרים וקומנדו מצרי. ככה התקדמנו כמה ימים עד שהגענו למבואות אסמאעיליה. במבואות אסמאעיליה התמקדנו כשהפלוגות עשו מוצבים מסביב, במפקדת הגדוד דווקא ישבנו במטע של מנגו באיזה וילה של איזה פלח מצרי, וככה התנהלו החיים. בלילה היו יורים, וביום היה לנו יחסים דווקא טובים עם המצרים. היו שיחות, אני חושב שלפני כמה ימים אפילו ראו פה איזשהו סרט שהסריטו שם, נור היה להיות שם, כאילו משחק כדורגל שבוטל, וככה חלפו הימים. הקשר עם הבית כמעט ולא היה קשר, היה קצת גלויות, ורק כעבור חודש וחצי התחלנו לקבל חופשות, ואת החופשות ביצענו בטיסות מפאיד, וככה הגענו הביתה. בבית בקדרון היה לי באותו זמן 3 ילדים ואישה, תלמה, והתחלנו לבנות את הבית. באתי לקדרון
ב-68 גרתי במשק עזר, ואחר כך קניתי משק מלא, בנינו בית, וככה התקדמנו והשתחררנו כעבור חצי שנה הייתי באותו יום כיפור, מלחמת יום כיפור, הייתי מגרש חצי שנה, ומה שבעצם עלה לי אז רעיון אחרי המלחמה לפנות לאקדמיה ללשון העברית, למחוק מהלקסיקון סבירות נמוכה. תודה. רני היקר, 40 שנה עברו, וזה נראה לי כאילו רק אתמול נפרדנו. אין יום שאינני נזכר בדמותך מלאת החיים בגעגוע. עד רגע מותך, בכל שנות ילדותנו ונעורינו, היינו צמודים האחד לשני, וכל זיכרונותיי שזורים בך. רני ואיתן היה שם המשחק. האופי והאישיות של כל אחד מאיתנו השלימה את האחר. אהבנו את החיים הטובים כבר בצעירותנו. ביחד ביצענו תעלולים מעשי קונדס, שהס מלהזכיר, קצת מאוד לימודים, עסקים והרבה מאוד בילויים וחוויות משותפות. נפרדנו רק פעמיים בחיינו, פעם אחת כשאתה עברת ללמוד בכפר הירוק, ואני התחלתי את לימודיי בתיכון ברחובות, ומהר מאוד התאחדנו בכפר הירוק. הפרידה השנייה הייתה כשהתגייסנו לצבא, ויותר לא נפגשנו. המלחמה הארורה שינתה את חיי כולנו. 40 שנה עברו, שזה פעמיים יותר מהזמן שחיינו ביחד. אני חושב עליך כל יום בגאווה ובגעגוע, ומדמיין איך היו נראים חיינו אם היית כאן איתנו. אין לי ספק שגם חיי היו אחרים. אתה חסר לכולנו. אסיים במילים של א' הלל לנשמת רע. היית פשוט אדם, אהבת, ואפשר שלא ראית את ענן האהבה שהלך לפניך. אנחנו ראינו אותו. חבל שלא אמרנו זאת לך קודם, ואולי אפשר שלא יכולנו לומר. אנחנו אנשים פשוטים, מקמצים במחמאות. ענן של אהבה, כן, זה לא מכסה מגן מפני אש. היום אין מנצחים באהבה. אפשר שמחר מחרתיים ינצחו באהבה. רני היה ילד יפה. היה ילד נורא יפה. לא הכרתי הרבה אנשים כל כך יפים כמוהו. אהב להתלבש, היה מאורגן תמיד, מסודר תמיד. והדבר היפה בו, שהייתה לו המון צניעות, הוא בכלל לא היה מודע ליופי שלו. פשוט היה ילד של אור, באמת. הוא היה נכנס לחדר, היה נהיה טוב על הנשמה. ממש. הוא היה מנהיג בקדרון בין החברים שלו, הוא היה מנהיג בכפר הירוק. וגם היה לו מין יכולת, אני חושבת שהיא... להסתכל על כולם בגובה העיניים. הוא היה סוחף, היו הולכים אחריו, היו... ושוב, זה הכל לא בגלל שהוא היה איזה מנהיג גדול, אלא שזה היה נעים להיות לידו. איש עם עקרונות וערכים ומוסר. אבל בעיקר באמת החברות, הסיוע האינסופי הזה. הוא ידע המון, אני לא יודע מאיפה הוא ידע את כל מה שהוא ידע. ילד מאוד חכם, מאוד אינטליגנטי, ידען גדול. ילד בוגר כבר בגיל מאוד צעיר. מאוד אחראי מצד אחד, ומאוד חובב הרפתקאות ללא גבול מצד שני. שובב ומצחיק וכיפי והרפתקן וכיף להיות איתו. איש מיוחד, הוא היה עם חוש הומור בלתי רגיל. החלום שלו היה ללכת לקומנדו היומי. זאת אומרת, היה לו ברור לגמרי שהוא הולך לקומנדו היומי. לא שהיה לו איזשהו משהו עם הים, או שחיין מופלא, או משהו כזה. זה הלך למבדקים ולא עבר אותם. אחר כך הוא אמר, אני חושב שאני מתאים יותר ללכת לשריון. הצבא שלו בכלל היה סט של קורסים. הוא עבר מקורס לקורס לקורס לקורס. הוא גמר כל שלב בתור חניך מצטיין. זה טירונות, ואם זה מקצועות, ואם זה
מט"קים הקורס קצינים אג"מי, ואחר כך ההשלמה החילית כמובן כבר הסתיימה ביום כיפור. הם היו בג'וליס, לקחו אותם, העלו אותם על מטוס, הטיסו אותם לרפידים, העלו אותם על טנקים, שלחו אותם להילחם. נפצעו אנשים, הוא כנראה לקח קבוצה של פצועים, בחולות, ברגל. עם המעבר מטנק לטנק, כי טנק נפגע, ואז הוא עבר לטנק שני וטנק שלישי. כשאני מגיע לטנק, ואני מגלה שבתוך הצוות של הטנק נמצא רן. והם נלחמו מ-6 לחודש, יום שבת, עד 8 לחודש, שבו הוא נהרג, ללא הפסקה כמעט. ואז קיבלו הוראה שזו קבוצה נמצאת במצוקה. ירינו באיזשהו שלב, המג"ד אמר, חייבים להסתער, אני מסתער מימין. התחלתי להסתער על אותה גבעה, רן היה על ידי בצריח, ופתאום אני מקבל מכה על היד. הוא אומר, תסתכל, יש כאן חייל עם בזוקה שהולך לדפוק עלינו, אז מהר תוריד אותו. אני נעמדתי בעצם על ידו של המג"ד. הדבר הבא שקרה, אני זוכר איזושהי להבה ואיזשהו בומס נוראי ואיזו מכה קשה ביד שלי, וזהו. הוא היה תקופה ארוכה מאוד נהדר, רני, כי לא ידעו מה איתו. לא היה מנגנון מסודר שהעביר אינפורמציה. המלחמה תפסה את כולם לא מוכנים, כולל את המנגנונים האלה. נסתיימה המלחמה, וכשאני נסעתי הביתה, נסעתי לקדרון, לא נסעתי הביתה, נסעתי ישר לקדרון. עברו פה כל כך הרבה שבועות ואנחנו לא יודעים כלום, והצבא לא מודיע כלום. המחשבה הראשונה הייתה שהיות ולא שמענו מאף אחד שהוא נהרג, אז הוא בטח בין אלה שנפלו בשבי. ואז פתחו בתל אביב מקום שהיה שם ריכוז של כל התמונות שהגיעו מעיתונים בעולם, ובעלי היה נוסע לשם כל יום. כשהגיעו רשימות השבויים בעצם פסה איזושהי תקווה. ואז יום אחד ענת, החברה שלו, הגיעה לבית חולים תל השומר, וסרוליק, החבר שלו שלחם איתו בקרב האחרון, כבר חזר להקרב וכבר עבר את הניתוחים ואת כל הדברים האלה, אבל עדיין שכב בתל השומר. הוא ידע כבר שרני נהרג. וממש יומיים או 3 לפני סיום החיפושים, אבא התפרץ בכוח ללשכה של הרצל שפיר שהיה ראש אכ"א. ואמר לו, תראו, אנחנו מבקשים כבר חצי שנה שתחפשו במקום X. עוד 2-3 נגמרים החיפושים, אף אחד לא מוכן להקשיב לנו, ואני דורש שלא תהיו כאלה אידיוטים. ואכן, למחרת, הרצל שפיר נתן הוראה לחפש, ולמחרת מצאו את הטנק ואת הגופה שלו. 40 שנה אחרי, ויש געגוע כזה, וכאב כזה. הוא באמת, הוא צרוב בנשמה, הוא צרוב בתאים של הגוף, אני חושבת של כולנו, ממש. אני מתגעגע לשני דברים, מתגעגע לרני, אבל גם למשפחה שהיינו קודם. מראות רבים שכבר שכחנו
מראות רבים שכבר שכחנו, ספרי פלאים ומנגינות, עולם מופלא של ילדותנו, רדום בפנים בצל צלילים איתנו עד יומותינו, חבו בתוך תילי מילים, ולפעמים שריד של ריח, או צליל מוכר, או קצה מילה, משיב אליך גן פורח, מחזיר אל קו ההתחלה, ושוב אתה חולם כילד, ושוב אתה תמים כאז, אתה נזכר בכל התכלת, הכל נשמע דבר לא גס, אי שם עמוק בתוך תוכנו טמונים קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו, ספרי פלאים ומנגינות. מפקד חיל האוויר היה אמור להגיע, אולם נבצר ממנו להגיע. אני מתכבד להזמין את ראש להק האוויר, תת-אלוף עמיקם נורקין, לספר מה למדנו מאותה מלחמה ואיפה אנחנו היום. כשאריה לחם כמפקד בצנחנים במלחמת יום הכיפורים, אני עמדתי בפתח המקלט במושב בית שערים של עמק יזרעאל, צפיתי ברקטות הפרוג מפלחות את השמיים ופוגעות ברמת דוד ובמגדל העמק. הייתי ילד בן 6. היום, בערב המכובד הזה, כאן במושב, אני עומד כראש להק אוויר ומנסה בדקות בודדות לתאר לכם היכן חיל האוויר נמצא אחרי 40 שנה. עבורנו, עבור דור המפקדים הנוכחי, למרות שצה"ל כבר נלחם 2 מלחמות, ביצע את מבצע ליטני, דין וחשבון, ענבי זעם, לא מעט מבצעים חשאיים, חווה 2 אינתיפאדות, עבורנו עדיין יום הכיפורים היא נקודת הייחוס, היא הסמן הימני. כשאנחנו באים להכין את עצמנו לקרב, אנחנו לומדים ממלחמת יום הכיפורים. המלחמה הזו גם משמשת עבורנו מראה. אנו בודקים היטב, מביטים בה ובודקים שאין יהירות, שאין שאננות, שאין תחושה של שיכרון כוח. את המפקדים שלנו והמובילים שלנו אנחנו מחנכים על לקחי אותה מלחמה. את הלוחמים האוויריים מגדלים ומכינים לפי אותם התובנות. התחלף דור המפקדים, התחלף גם דור המטוסים. ה-F-15 וה-F-16 החליפו את המיראז' והפנטום. הטכנולוגיה קפצה ודילגה מספר דורות. מטוס אחד היום יודע לפגוע בדיוק רב ולהשמיד מטרות בהיקף של 4 מטוסים של אותה התקופה ובקצב משולש. התקשורת האנלוגית הפכה דיגיטלית,
ובדומה לאינטרנט, שאותו אתם מכירים, יש לנו רשת אווירית. כל המודיעין, כל המטרות, כל הפקודות, הכל זורם בן רגע ברשת האווירית, בין הקרקע לאוויר, בין המטוסים, במהירות ובדיוק רב. הכוח האווירי הפך קטלני יותר. היום אנחנו יודעים להשמיד מטרות ביום לחימה אחד, כמו שאז עשינו בחודש. אבל לא רק הטכנולוגיה עברה מהפכה, גם האויב השתנה. לאורך 4 עשורים האויב הבין שבכוחות הרגלים הוא לא יביס אותנו. בשריון הוא נחל הפסד, וקרבות אוויר אין כבר מאז 1985. האויב תיעל את עצמו כמו במשפך לנשק הרקטות והטילים. ובכך בעצם כפה עלינו מלחמה שונה. מלחמה מתנהלת במקביל גם בחזית וגם בעומק, גם בחזית וגם בעורף, בבית של הלוחמים. יש לכך השפעה רבה על מגוון נושאים כשמתבוננים על צה"ל של 2013. אבל לא רק צה"ל השתנה, שהרי צה"ל לא פועל בוואקום. גם החברה הישראלית השתנתה ללא הכר, ולשינוי הזה יש השפעה רבה על הצבא. אבל בכך לא אעסוק הערב. המזרח התיכון שסביבנו השתנה מצבא, מחיל אוויר, שנדרש להתכונן ללחימה ולהתמודד עם צבאות אויב. אנחנו כיום בעיקר מתמודדים עם ארגוני טרור וארגוני גרילה. חיזבאללה בלבנון, חמאס בעזה, ג'יהאד אסלאמי, ג'יהאד עולמי, אל-קאעידה. וכך כיום אנו במידה מסוימת נמצאים במצב מורכב יותר, לשמר מצד אחד מוכנות להילחם כנגד צבאות סדירים ולהציג יכולת ולספק ביטחון גם כנגד ארגוני הטרור. מטוס שממריא מתל נוף ופונה דרום מערבה לכיוון עזה נדרש להיות מוכן ללחימה מסוג מסוים. כשהוא פונה צפונה ללבנון זו מלחמה שנייה. בטיסה צפון מזרחה לסוריה זה כבר סוג מלחמה שלישי. וכשאנחנו ממריאים מזרחה, אם נמריא לטהרן, זו כבר תרחיש רביעי. לאיזה תרחיש מתכוננים? במה מתאמנים? איזה אמצעי לחימה מפתחים? איזה מודיעין אוספים? זה האתגר המרכזי שאיתו אנחנו מתמודדים כמעט בכל יום. וכל זאת מבלי שדיברנו על סוללות החץ וכיפת ברזל שהופכות את מרכיב ההגנה למרכיב מרכזי בתפיסת ההפעלה של צה"ל. לסיום, ואולי המסר החשוב ביותר שאני רוצה להעביר לכם פה הערב, זה החינוך והערכים. הערכים שלנו, רוח הלחימה הנדרשת מהאנשים, תחושת המחויבות לארץ הזו, תחושת השייכות למושב, לישראל, אלה לא השתנו. אנחנו חייבים להבין שאסור לנו לוותר על הדברים האלה. אנחנו חייבים להמשיך ולטפח את הערכים הללו בתוך הצבא ומחוץ לצבא. להתיישבות העובדת, שם גדלתי, לנוער שמגיע לצה"ל מהמושבים, יש יכולת להשפיע מאוד על הצבא בנושא הזה. בשנים האחרונות קיימת התעוררות מסוימת, וחשוב שכך יימשך. אני מודה על הזכות לעמוד כאן בפניכם, וכמי שפיקד בעבר על תל נוף במשך 3 שנים, הייתי רוצה להוסיף עוד משהו קטן. בבסיסי חיל האוויר האמריקאי יש שלט בכניסה לבסיס, שבו כתוב The sound that you hear is the sound of freedom. לכם אני אומר, את הרעש שאתם שומעים, זו מנגינת הביטחון. אז את המנגינה הזאת אסור להפסיק. שתהיה לנו חתימה טובה. יותר מ-60 שנה נמשך סיפור האהבה המיוסר שלנו עם הארץ. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת. אנחנו שרים וממשיכים לחיות.
כאן, על פני הארץ הזאת, חיים עם האחד שחסר, עם הגעגוע, עם הכאב, והידיעה שאין דרך אחרת. התקווה שתימצא הדרך לשלום. יש לנו מדינה משלנו, תוססת ומשגשגת, עשירת תרבות וברוכת כישרונות. כן, יש בית לעם היהודי, יש עצמאות, אך מסביב עדיין רבות הסכנות. הצורך בכוח מגן מיומן, חד ורב עוצמה, צה"ל בסדיר ובמילואים, חיוני מתמיד. כך גם האומץ, הנחישות ושיקול הדעת הנדרשים להפעלתו. כאן, בבית שלנו בקדרון, גדלים ילדים ונוער על ברכי אהבת הארץ, נכונות להקרבה והבנה עמוקה של משמעות העשייה. על ערכים של מצוינות, יוזמה, התמדה והשקעה. כאן, בבית שלנו, ערכים אלה הם נכס צאן ברזל, ועליו נשמור מכל משמר. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד.